88 FM, המוסיקה הכי טובה ברדיו. חמש עכשיו, חמש עכשיו, כאן, שם ובכל מקום, כאן יהודית בן יעקב, עם ראובן מן, טכנאי השידור, ועם תומר מולביטזון, העוזר בעריכה, ואיתכם, ועם עוד כמה וכמה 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 אנשים פה באולפן. פורים שמח, שבת שלום.
וי, אוי וי, אוי וי, אוי גבל. כשהגעתי לתל אביב וראיתי מה מתרחש כאן, הרהרתי בליבי, אוי גבל, אוי גבל, אוי וי, אוי וי. תואיבה בחוף פרישמן, תואיבה באומן 17, תואיבה אסי עזר, השם ישמור מכל השיקסס. על כן טלפנתי לרבי וזעקתי לו, רייבה, דימנשן ביזר משיגן, אוי גבל. איזו תחפושת. מי זה החתול? אז מי שעוקב אחרי כאן שם ובכל מקום יודע שאני מדברת די הרבה על חלוקת המרחב ועל אחדות. בפורים אני מנצלת את ההזדמנות להראות בדמונסטרציה פיזית ותרגילי חיים כיצד הנושאים הללו הם מהותיים. אז פורים זה לא רק תהלוכות, תחפושות, שתייה ומתוקים וסעודות ועד אלו ידע. בבסיס החג הזה יש ערכים נפלאים כמו אחדות בתוך היחיד, למשל, שבאה לידי ביטוי באמונה בעצמי ובהליכה בדרך האמת. אחדות בקבוצת ההשתייכות. ואז ואפילו הקרבה למען הרקמה שאני משתייך אליה. ערך עצמי ותעוזה. גם באשתי, גם מרדכי. ועוד כמה וכמה כמו משלוח מנות לאביונים, שהיא תמיכה בחלשים בחברה. חג חברתי, אה? וגם חובת היחיד לשאת בנטל בעבור הרקמה שלו, החברה שהוא משתייך אליה וחי בה. נתינה, נתינה של שמחה, הערך של לשמח אחרים. והנה אנחנו כאן באנו לשמח אתכם, מאזינות ומאזינים יקרים. לא תמיד אנחנו ממש רציניים. נאמנות לצד הקרבה. ולמידה שנכון לשלוף את כל התחכים וכל הנשקים כאשר באים להורגך. ורק אז, ממש רק אז. הקם להורגך, השכם להורגו, מלמדת אותנו המגילה הזאת. ועוד דבר, אנחנו לא מחכים לניסים שיעשו בעבורנו. אנחנו שותפים במעשה של יצירת החיים שלנו באחריות גדולה. אין מצב של שב ואל תעשה.
אז גם השנה הזאת, אחרי שנתיים של אקספרימנטים באולפן, אחדות וחלוקת המרחב. ולמה אחדות בפורים? נימוקים אחר כך בהמשך. איתי באולפן, מורה לאימפרוב, גיא מסיקה. אפשר כפיים? ריקי דסקל, משוררת, מורה לדיקציה, ומי שפגשתי לפני שנים רבות בקורס משחק רדיו בכל ישראל, ומאז לא נפגשנו. ריקי דסקל. רונית שפי, מוסיקאית ומקדמת ערכי חיים באהבה, רונית. נועה וקס, פרקשניסטית. דפנה הרמוני, אין תארים, אין תארים. אלינור צייג, מהרכב של אורי, של אורי נפתלי. מאיר בן מיכאל, שבעבר גם ניגן עם ג'ורג' בנסון. אורי נפתלי, ששב עם אלינור. ואיפה ים? בים. בים? מעבר לים. אז ים לא בא? חולה, ברכות, החלמה מהירה לים. אז אורי נפתלי כאן עם אלינור צייג, והם חזרו עכשיו מתחרות הבלוז הבינלאומית בממפיס, טנסי. לא לפני שעברו בקלאב של בי-בי קינג בוושינגטון. לא, בשיקגו. והנה הם פה. כן, ואנחנו ננסה לעשות משהו בעניין של אחדות וחלוקת המרחב. אין לאן לחבר.
כן, גיא מסיקה, אולי אתה מוכן להשמיע את כולך שישמעו שאתה בא מהתיאטרון. זה נכון, אני אכן בא מהתיאטרון. רגע, אתה בא מהתיאטרון. אני בא מהתיאטרון. תיאטרון עכשיו. כן, אכן תיאטרון. תיאטרון הישראלי. תיאטרון הישראלי. הרוסי אתה מתכוון. הישראלי הוא הגיע מרוסיה בסך הכל. כן, בדיוק. שמתכוון לעשות איזו יצירה חדשה, אבל לא ממש. אולי משתדל או משהו, כן? כן, אפשר להגיד שכן. את נוגעת פה בדיוק באיזה פרדוקס אולי שהוא... מהמעניינים שקיימים, לי בטח בתור שחקן תיאטרון, הפרדוקס שנקרא פרדוקס המיידיות, שאומר ששחקנים עושים חזרות על הצגה, ומציגים אותה 100-150 פעם, ובכל פעם הדבר אמור לקבל צורה כאילו נעשה בפעם הראשונה. נופלים עליי דברים. זה חלק מהאימפרוביזציה. יש פה גם חתול באולפן. זה הבן שלי. הבן שלי החתול. קשה לציין. הבן החתול שלי. אז אנחנו מדברים על פרדוקס המיידיות, שאומר שבעצם אנחנו צריכים לשכנע את הקהל שהדברים קורים בפעם הראשונה על הבמה. אממה, השחקנים עשו חזרות, הציגו את זה. אז איך עושים את הדבר הזה? רגע, אבל בהזדמנות הזאת אני מבקשת להתפרץ לדבריך. הדלת פתוחה. היות פתוחה. אתה ואני מעולם לא נפגשנו. מעולם, זה ממש כמו במופע אימפרו עכשיו. בדיוק. אנחנו עושים, הרי הצהרתי על אקספרימנט בשידור היי. כן. אתה ואני מעולם לא נפגשנו. נכון. ואני היום רוצה לקדם את רעיון האחדות וחלוקת המרחב, להבין שהדבר הזה מתקיים לא רק בג'ם סשנס, שהג'אז ינחיל לנו באופן מדהים, שהמזון של התקופה הוא פיוז'ן, גם להבין שיש מקום לכל דבר שהוא יחידני, להיות על יד מרכיבים אחרים ועדיין ליצור איזושהי הרמוניה. יש לזה כללים של איך עושים את זה. אז גם אתה ואני לא נפגשנו מעולם, ויחד עם זה אני הזמנתי אותך להגיש את התוכנית יחד איתי. נכון. וזה הימור מאוד מאוד גדול, כי אנחנו משתיתים על הבנה, אני סומכת עליך שאתה יודע את העקרונות העקרוניים של איך חולקים את המרחב המשותף בשלום ובאחדות. אני גם מלמדת את הדברים האלה, אז אני מניחה שאתה יודע את זה. כן, יש לנו רעשים באולפן. נא להפסיק, בבקשה. אני קוראת אתכם לסדר. אנחנו בסדר. לא, אני קוראת אתכם לסדר. את קוראת אותי. אני קוראת אתכם. קוראת אותי, יהודית. במילים אחרות, גיא מסיקה, מורה לאימפרוב. אימפרוב. אימפרוב, שהוא זרם בתיאטרון, שמוכיח שעל ידי הקשבה, ונתינת מקום של כבוד לאחר, אנחנו יחד אחראים לקיום שלנו המשותף בתוך המרחב המשותף. בשלום. בשלום. הייתי בשלום. אומר בשני כלים פשוטים של קבלה והוספה מוחלטת ואי שלילה. אנחנו יכולים ליצור חוויה תיאטרלית שלמה שיכולה להתקיים רק כאן ועכשיו במקום הזה. פלוס אחווה ותמיכה. כי אם אני, למשל, שאני גם המפיקה, גם עוזרת ההפקה, גם העורכת, גם המגישה וגם המנגנת דיסקים, כשהכנתי אותם בבית, וגם אחראית להיות נחמדה לכל האנשים שנמצאים עכשיו באולפן, יכולה משום מה, בחלק מהזמנים, לא להיות קשובה אליך. ואז אני יודעת, אפילו שלא פגשתי אותך מעולם, אני יודעת שאתה תתמוך בי. אני יודעת שהאחווה בינינו תתקיים, והתמיכה תתקיים באופן של 100%. זאת אומרת, אם אתה תראה, תסתכל עליי ותראה שאני מפוזרת, כלומר, הקשב שלי במקום אחר. קודם כל, אני לא יכול להוריד ממך את העיניים. מאמי, זה נורא נחמד. זה ממש חמודי. זה שיר כזה, לא? כן, אבל את מבינה? קאמינג מהדור ההוא. תודה. שלום. שלום, מי אתה? אני גיא, ואני פה בשבילך. תודה, תודה רבה. בכל אופן, אני רוצה להשלים שאני סומכת עליך שאם אני לא אהיה קשובה, אתה תהיה שם בשבילי. אתה תהיה שם למלא את המקום שאני אחסר בו. אני מודה לך שאת לוקחת פה הימור רציני, ואני אעשה כמיטב יכולתי. תודה רבה, תודה, תודה, תודה רבה. קצת מוסיקה לשם שינוי. Vieni via di qui, niente più ti lega questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, via,
neanche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che ti son piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, I dream of you, chips, chips, do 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 do, chibum, do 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 do, chibum, chibum, boom, do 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 do. Via, via, vieni via con me, entra in questo amore buio, non perderti per niente al mondo. Via, via, non perderti per niente al mondo, lo spettacolo d'arte varia di uno innamorato di te. It's wonderful, that's wonderful, that's wonderful, good luck my baby, it's wonderful, that's wonderful, it's wonderful, I dream of you, chips, chips, do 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 do, chip, chip, boom, do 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 do, chip, chip, boom, do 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 do. Questo amore buio, pieno di uomini. Via, entra e fatti un bagno caldo. C'è un accappatoio azzurro, fuori piove un mondo freddo. That's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. Good luck, my baby, that's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. I dream of you. Chips, chips, chips. Do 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 do. Chibum, chibum, boom. Do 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 do. Chibum, chibum, boom. Do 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 do. זה היה פאולו קונטה, ובכלל לא התכוונתי לשדר אותו, אבל בבלגן שקורה פה, באילתור הבלתי נגמר הזה. סליחה, אבל אילתור זה לא בלגן. לא, ממש לא. זה אמור היה להיות כאן, ככה אני מאמינה. זה בלגן מאורגן. מאורגן. מאורגן לא בדיוק על ידינו. אבל בדיוק מה שצריך להיות, כי משהו אולי מכוון את הדברים ככה, כמו שהם, יש איזה טריק אולי. אין ספק שבסיכומו של דבר אנחנו נגיע לאקסיומה שהיא מעבר לנו, ושם אנחנו לא יכולים להתווכח או לדבר. Super cute, ça fait, ça fait, et ça fait, ou bien, ou parfois même, shabam, pow, blow, viens petite fille dans mon comic strip, viens faire des bulles, viens faire des, shabam, pow, blow. Viens avec moi par-dessus le building, ça fait quand on s'envole et puis après quoi je fais et ça fait boom, shabam, pow, blow, whee! שבל,
סרג' גיינסבורג עם בריז'יט ברדו, ברדו. וכן, רציתי להשמיע לכם גם את זה. את זה כבר השמעתי לכם. את זה. Cine joacă perinița? Leli țofetiță. Să zi de o periniță și mai dați câte o guriță ca la periniță. Zai alech vod Iulia, ma zina madhima șeli. Nu ne spăcăliți și ne sărucați. Zi cu popoi lăutare ca la periniță, să se încive hora mare ca la periniță. Zi cu foc, zi pe arcuș până ce-o plăsmi, ține așa cum o începuș până în zori de zi. Ia Batista pune-o jos, cum e mai frumos, și sărut-o drăgăstos și nu fi gelos. Ca așa-i perinița dragă și toți o îndrăgesc, cunoscută-n lumea întreagă că-i joc românesc. טוב, ככה זה עם שוחרי הרומנית פה, אז גם זה לכבודכם, וגם לכבוד השאר שאהבו את זה איכשהו. עם עד הסוף, נכון? גיא, מה זה אימפרוב? מה זה אימפרוב? אימפרוב זה אימפרוביזציה בעברית, אילתור. כן. אילתור זה בעצם המקור של המילה הזאת, הוא ארמי,
מסתבר, שני מילים. הכל שייך למקורות? הכל שייך למקורות, זה על אתר בעצם, שזה על המקום. כמו שאנחנו עושים ממש עכשיו. ממש ברגעים האלה. על המקום, אפילו לא מוצאת את הדברים שרשמתי. טוב מאוד, זה רק מועיל לאימפרו שלך. זה רק מועיל. עכשיו, אימפרו זו גם מילה שיש לה דמיון נפלא למילה אימפרוב. שזה גם חלק מהמהות שלנו, אני חושב, בחיים, להשתפר כל הזמן. לגמרי, לגמרי. כשאנחנו לא נאחזים במוכר ובידוע, יכולים לשחרר, אנחנו רק יכולים להתחזר. נכון, כי היקום הוא משתנה ללא הרף, זה הדבר היחיד שקבוע בו. ואתה יודע מה המשמעות של עמוד השדרה שלנו? מה אנחנו מבינים מעמוד השדרה? למה הוא עשוי חוליות, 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 חוליות? למה? כדי, בשביל הגמישות. כדי להבין שאם אנחנו לא גמישים, שמה שהגב שלו מתעפף. אז בעצם שאומרים על מישהו, אין לו... מישהו שיש לו בעיות בחוליות, סימן שהשחור שלו לא מלא. אבל כשאנחנו אומרים על מישהו שאין לו עמוד שדרה. לא, אין לו עמוד שדרה. אנחנו, מי אנחנו שנגיד עליו? שהוא יגיד על עצמו, מי אנחנו שנגיד עליו? בדיוק. שיגיד על עצמו, אם אין לו עמוד שדרה, שיבנה לו וואן. למה צריך לדבר בכלל? וגמיש, כי אנחנו ברדיו. סליחה. לרגע חשבתי שאני בתיבת נוח. מאמי, אנחנו לא בעניין, הממצאים שלנו מוגבלים מאוד מ... חבר'ה, תחבו את המצלמות, אנחנו ברדיו. הממצאים שלנו מאוד מדויקים לאמצעי הזה ששמו רדיו. כלומר, אנחנו יכולים לעשות רק מה שאפשר לעשות ברדיו, ולא באמצעי אחר. קומוניקציה מדהימה של רדיו. אתה אוהב רדיו? אני חי רדיו. וואי, זה יופי, זה כיף, ואתה איש תיאטרון. אוקיי, מה זה אימפרוב? מה זה אימפרוב? אימפרוב זה זיקוק של החוויה של המיידיות שדיברנו עליה מקודם בתיאטרון. אם יש לנו פרדוקס כזה... רגע, סליחה, המילים, מה זה זיקוק? זיקוק זאת אומרת תמצות מילה יותר נהירה. אנחנו בעצם לוקחים קבוצה של שחקנים שעולים לבמה ובלי שום מחנה מוקדמת, כשזה אימפרו טהור. אפשר להתקבל? אפשר להתקבל, אפשר לנסות. אפשר להיבחן. אני יכולה? אגב, יש את אליפות האימפרו. אליפות האימפרו, אימפרוויזציה בישראל, קורית בין ה-18 ל-21. יהיו כמה קבוצות שהתחרו על תואר אלופת... אני לא אוהבת תחרויות. אף על פי שאורי נפתלי ואלינור צייג חזרו עכשיו מתחרות מדהימה, הביאו לנו כל כך הרבה כבוד, אבל אני אישית לא מתחרה. אין לך מתחרים גם. איזה יפה אמרת. אין לך מתחרים גם. וואלה, מה אתה אומר? אבל אתה יודע מה? הרווחתי לי את זה. אתה יודע כמה יש מאחוריי, כמה קילומטרים? בתי הקברות מלאים. כן, נכון. אז מה? שאני אלך כבר לבית קברות עכשיו? לא, אבל יש לך עוד המון לשלוח לשם. לשלוח אחרים? אני דווקא בעד אהבה. אוקיי, אוקיי, אז מקודם אמרנו אהבה, אהבה, אבל קצת עוקצנות זה גם בסדר מדי פעם. הכל יש בנו, יש בנו, כמו מזג האוויר, כל הריינג' של מזג האוויר זה גם אנחנו. כולל העונות מעבר. ואין רע וטוב. אנחנו המצאנו בשביל הסדר, בשביל האחיזה, בשביל היאחזות, והיאחזות הנחל בסיני, המצאנו את הקטע של מה טוב ומה רע. אבל אין דבר כזה טוב ורע, אין מצב. הכל נכון, כל מה שיש פה, כולל, אני לא רוצה להגיד כאילו לקומם עליי את כולם, אבל הכל נכון. אבל אנחנו יכולים לבחור את מה להעיר בחיים שלנו, מה ליצור יותר ממנו בחיים שלנו. סליחה, תורי, אני רק רציתי להגיד שאת מזכירה לי את אחד מעקרונות האימפרוביזציה המקודשים ביותר. אין רעיונות רעים, כל רעיון הוא רעיון טוב. כלומר שאם אני נמצא עם עוד שחקן על במה ואין לנו מושג מי אנחנו ואנחנו צריכים ליצור יש מאין, אז ברגע ש... כמו עכשיו. למשל, כמו עכשיו, אז כל נתון שהוא יזרוק אליי יהיה נתון טוב, ואם אני רוצה לעשות אימפרוב, אני אאמץ את הנתון שלו ויוסיף עליו. כן, זה מה שאמרתי בעצם קודם, שאנחנו נהיה תומכים זה בזה, no matter what. No matter what. לגמרי. הולך להגיע איזה שיר עם המילים no matter what? לא, ממש לא, זה היה בשבילך, מאמי. אוקיי. מה יצא פה? עומד לצאת איזה משהו. אגב, כל היופי באימפרוב שאין טעויות. בדיוק, כי הכל נכון, זה בדיוק כמו בחיים. זה מה שאני אומרת לאנשים. אין רע, אין דבר כזה. הכל נכון. הכל נכון. אוקיי, אני אגיד עם הצ'רנגו, אדון עולם. אדון עולם. בבקשה. וזה בשביל ביביאנה.
querida שלי. איפה גבאי חרד? סי סניור? איזה יופי, אתם על הכיפק. אדון עולם אשר מלאך, ותרם כל יסיר דברם, לטסה וכף סוכול, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורם, והוא היה והוא עובב, והוא יהיה בתפארה. להמשילו להחבירם ולראשית ולתכלית ולא העוז והמשרה והוא אלי וחי וולי וזורכם לי ועצרם והוא ניסי ומנוס לי מנס כוסי ויום אקרר ריגו ואתישן והעירה ועם רוחי גביעתי השם לי ולא עירה פרוק יתנח מפומר יבטה ויפק ידמח מכל גלותה פרוק יתנח מפומר יבטה ויפק ידמח מכל גלותה vida y que el sol más que la historia y la ilusión más que la música y que yo él es eterno y es mi dios somos sus hijos y su plan te son todos los que están los que vinieron los que van los que muy pronto llegarán veyato a pidrufi de edishan de aira veim rugi que vi a ti hashem li velo ira hashem li velo ira hashem li גיא מסיקה, כן. יש פה המון מוזיקאים בחדר. אנחנו פלסטלינה בשבילך, מאמי. אוי, איזה כיף, איזה כיף. ואני מזכירה שוב, יש כאן קבוצה איכותית של מוזיקאים. ממש. פלסטלינה בשבילך, אשכרה. הם איכותיים, אז בוא נגיד שזה פימו. פימו. דס. ממש, כפימו. כלומר, להכניס אותם לתנור אחר כך? צריך לאפות קצת, כן. לא, אני לא מסכים, מה, מה יישאר מי... לא, אני... אני אלך על יש למפה את זה באש נמוכה. יש פה כאילו... אני לא מסכים, להכניס אותם לתנור, אני לא יכולה ככה, אי אפשר ככה, לא. אני רואה שאת לא מכירה את האגדה על חייל הבדיל. מה? או שבעצם כן, לא, על פי לא, התגובה אתה, שלך. אתה מתאר לעצמך שאני אסכים שדפנה הרמוני תיכנס לתנור? תלוי איזה תגיד, תנור, מה לא, תחליט לא, טוב? לא, לא, סליחה, אני, עד כאן. רגע, לא שומעים אותך. זה פימו מאוד איכותי, הוא רב פעמי, אחרי שמעצבים אותו לצורה אחת, אפשר אחר כך לשנות. והיה יונתן הבן שלי. פימו רוחני. אבל אני לא מסכימה שדפנה תיכנס, לא, אני ממש, זה עיקרון, זה הגבול שלי, אני לא מוכנה. דפנה לא תיכנס לתנור. יש לי שאלה, אני רוצה לשאול את דפנה שאלה אם היא תענה נכון, אז היא לא תצטרך להיכנס לתנור. רגע, מה? אתה מטיל עליה פור? פור? פור, קודם כל, זה מתאים? זה מתאים לפורים? פורים, בסדר. ברוח החג הפור גם יצליח טוב. דפנה, בבקשה, תבחרי בחיים. אני מפצירה בך, תבחרי בחיים. או פור או כיפור. תתקרבי למיקרופון. אוקיי. דפנה, אמרו, איזה חלום שמתגשם. אתה נוגע בה. אתה נוגע בה, וואו. גיא מסיקה נוגע בדפנה הרמוני. לא, בדפנה אנחנו מכירים כבר מהבימה. נכון. אני רוצה לשאול אותך, כמישהי שהיא גם מוזיקאית. מה זה גם? היא גם מוזיקאית וגם שחקנית. מוזיקאית ושחקנית ולא גם. ואימא של אלה ואלה. בעיקר. שזה אימפרו ללא הפסקה. כן. אוי ואבוי, הנה, כן, הנה האימפרו, הנה המוצג שלי פה. אז השאלה נשאלת, האם יש הבדל בין לאלתר במוזיקה לבין לאלתר במשחק? האמת שלא. לא? לא, האמת שלא. ובחיים?
גם לא. גם לא, הכל אותו דבר. הכל חד, הכל חד המה. כי העניין הוא באמת, במשפט הזה, להיות או לא להיות, אם אתה הדבר להיות, אז אתה שמה. ואז כל מה שאתה תעשה בתור אימפרוביזציה, זה הלהיות. כמו שאושו אומר, אנחנו הכל חלק מדבר אחד, אז אם אנחנו לא עוצרים ולא מפריעים, הכל מגיע אלינו, וכל מה שקורה לנו הוא הדבר הנכון. במילים אחרות, כשאנחנו אוחזים בדברים, סימן שאנחנו אוחזים בפחד. הפחד מקרוקע אותנו לגמרי. מה ואנחנו... שמביא אותי לסוגיית שניים אוחזין, שלא קשורה לשיחה הזאת. אבל לאחוז בדברים זה אומר להתקע. להתקע, זה אומר לא לזרום. לזרום, זה אומר לחיות. ואם אנחנו נתקעים, אנחנו לא חיים. אז לי יש למשל שיר בעניין הזה. בבקשה. יש לי שיר בעניין של לא להתקע. כן. שאם משהו למשל נגמר... זו דפנה הרמוני. כן. אז למשל, אם משהו נתקע ורוצים לא להתקע, אז ממשיכים הלאה. כן. ויש שיר בעניין הזה. בבקשה. והייתי רוצה לבצע את השיר הזה. יחד עם מאיר בן מיכאל, שהוא גיטריסט גדול. גדול. ואני רוצה להקדיש את השיר הזה לחבר'ה של אותר נוב 12, ששם הבן שלי משרת, וזה בשבילהם. אז מגיע להם, הם 21 יום עושים בצבא חיילי... ושיחזרו בשלום. שיחזרו בשלום, ושכל החיילים זה מוקדש גם להם באהבה. אבל לעדן במיוחד, מהחבר'ה של אותר נוב 12. עדן הוא התאום של אלה. הוא התאום של אלה. ילדייך. כן. דפנה הרמוני, מאיר בן מיכאל. In bed all morning just to pass the time. There's something wrong here, there can be no denying. One of us is changing, or maybe we just stop trying. But it's too late, baby, now it's too late. Though we really did try to make it. Something inside has died and I can't hide and I just can't take it. Oh, no, no. It used to be so easy living here with you. Well, I had been breezy and I knew just what to do. Now you look so unhappy and I feel like a fool. Yeah, but it's too late, baby, now it's too late. Though we really did try to make it. Something inside has died and I can't hide and I just can't take it. Oh, no, no. There'll be good times again for me and you, but we just can't stay together, don't you see it too? Still I'm glad for what we had and how I once loved you. But it's too late, baby, now it's too late. Though we really did try to make it. Something inside has died and I can't hide and I just can't make it. It's too late. Doo-dee doo-doo-doo doo-dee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 -
It's too late, baby, it's too late, baby, it's too late, baby, it's too late. Yeah. אה, דפנה הרמונים, אלן אוצאי. לאבן האהוב שלי, שאני מתגעגעת. כן, הוא תכף יבוא אליי. וגם למפקד המדהים של אורי. וגם לבת של אורי. לבת של אורי, כן. מאיר בן מיכאל ודפנה הרמוני ואלן אוצאי. איך ניסינו לעזור קצת? קומו! תגיע לבן גאולתכם!
בכל שעה, בכל דקה, בכל שנייה ובכל אלף שנייה. אני צועק ומתפלל, נו מתי מתי יבוא כבר הגואל. יש תימנים ויש כנזים וספרדים, ויש כמה וכמה סוגים של אנשים שמחכים שאני אקליף לכם כמה שירים. וזה ידוע שיש לי הפרעה, זה לא משנה, העיקר להיות רק בשמחה. אמין לא מהיה, לא לא פשוט נפלא. דור אחרון עקבת עד משיחה, יש בעיות וגם קשיים, ברוך השם שיש לנו פה צדיקים. וזה ידוע שיש לי הפרעה, זה לא משנה, עיקר להיות רק בשמחה. מי שמאמין אוכל חמין, ג'חנו רואקו בנעים בסין, ולא מי שמאמין, מה? גיא? אמין אוכל חמין. כן. אוכל חמין. כן. זה חרוז כאילו... זה סוג של חרוז עדתי. כן, מי שמאמין, אוכל חמין. חמין. אגב, חמין. חמין, אימפרוביזציה או אחדות. אנחנו לא מתכוונים לצ'ונט אשכנזי. לא, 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 לא. אנחנו לא מתכוונים לאחדות שאומרת שכל אחד מתערבב עם כולם, ואז נהיה איזה משהו חדש שלא חשבנו עליו. אלא אנחנו חושבים על החמין. אפשר לקבל שקט באולפן? מדברים על חמין פה. כן. חמין מרוקאי שאומר שכל אלמנט שומר על האחד. סחינה, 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 כל אלמנט בסחינה, כל אחד בסקית שלו, כל אחד שומר על עצמו עד הסוף, אבל ממש לגמרי, עד הסוף, עד הסוף, וגם כן מתי שהוא בא במגע עם אחרים, הוא שומר על עצמו, וגם כן בא במגע עם אחרים, אבל לא מוותר על עצמו, כמו מרוקאי טוב, כמו שצריך, בדיוק. בשביל מה יש לנו עדה כזאת? רק בשביל הסכינים, רק בשביל העצבנות. בשביל השכינה. לא, לא, לא בשביל העצבנות, בשביל ללמד אותנו שכל אחד שומר על עצמו שלם. עם סכין. וכשהוא עם סכין. עם סכין שומר עליו. עם גבול, עם גבול. וכשהוא בא במגע עם כולם, הוא עצמו, יחד עם כולם, חולק את המרחב המשותף. בהחלט, וחמין בהחלט מאכל שיש לו המון אינדיקציה לאחדות. בדיוק, חמין זה מאכל של אחדות. בדיוק, לכן צ'ולנט אאוט,
שונתה אותך. ספינה אין, ספינה אין. מה זה? מה? זה מפוצץ אותם. מפוצץ אותם במרחב את הזה, כן. אנחנו לא מדברים את התוצאה. אבל יש חנין ויש חנין. אנחנו מדברים על הרעיון, הרעיון של המרוקאים שאומרים ספינה כמו שצריך. כמו שצריך כל אחד במקום שלו, עם הגבול שלו. מחלק את המרחב המשותף עם כולם. ויחד יוצאים הרמוניה חדשה. שזהו פיוז'ן. זה בעצם פיוז'ן. יש לה מימונה. לא, יש לנו פיוז'ן שלמדנו אותו מהאוכל. למדנו אותו. אז אנחנו מדברים על עירוב של דברים שכל אחד מהאלמנטים שומר על הזהות המקורית שלו. בדיוק, ולא מוותר על הזהות שלו בשביל לסחק הכל. אז אם הוא לא מוותר על הזהות שלו, אפשר להגיד שחמין זה אוכל קצת, שהמרכיבים בו הם קצת גזעניים? עזוב את הקטע. כלומר, החיטה היא גזענית כלפי החומוס או... לא, להפך, משלימים, מה איתך? חיים בשלום, חוברים. שלום, שלום, שלווה, שלום, שלווה. מה הקטי שלך, יא גיא? אני לא מרוקאי פשוט. ממי, אבל אתה צפון אפריקאי כמוני, אה? כולנו מצפון אפריקה, אה? כולנו יהיו. והנה, מאיר גם כן, גם כן מאיר. אבל מאיר, אתה תקרב למיקרופון שלא שומעים אותך. לא שומעים אותך. איזה פרי מתחיל ב... צדיק. בצדיק. סקוליות. סקוליות. סקוליות או לא להיות? להיות, להיות. אבל מה שחשוב לנו, שנשמור על העצמיות שלנו, כמו כל תא ברקמה, שאנחנו נזין את עצמנו, שיהיה לנו את התפקיד שלנו ברקמה המשותפת. כן. מה הקטע? נעלם מהמיקרופון. אני לא חזר. כן, זה הקטע שלנו. בהחלט, אני פעם חשבתי על גוף האדם, באמת. חשבתי על זה שיש אלפי מיליארדי של תאים בתוך הגוף שלי, שכל התאים האלה בעצם מרכיבים אותי. ופתאום התחלתי לחשוב שמה יש איזה תא שהוא מגבש לעצמו, זה הוא יודע פתאום מי הוא בתוך הגוף שלי. ואז חשבתי שאולי כולנו כמו תאים כאלה שמרכיבים איזושהי מכונה כזאת ענקית ולא מודעים בכלל לתפקיד. אנחנו בטוח לא מודעים להקשרים שיש בינינו. מדהים, זה בדיוק הדוגמה שאני, את יודע שיש לי עוד כובע, אני לא רק שדרנית רדיו, אני מורה ויוצאת רוחנית, מה שנקרא רוחנית, ואני תמיד מביאה את הדוגמה של גוף האדם. כן. שאומר שגוף האדם יש בו הרבה מאוד תאים, וכל תא נמצא ברקמה שלו, וכל רקמה צריכה לחיות בשלום עם הרקמה אחרת, כי אחרת גוף האדם חל עליו כישלון, כשל חיסוני. רגע, יש לנו פרסומת עכשיו? עוד מעט? עוד שלוש דקות. עוד שלוש דקות. גוף האדם זה ממש אחת הדוגמאות המדהימות, המובהקות, ללמד אותנו מה נכון. זאת אומרת, שמירה על העצמיות שלנו, ויחד עם זה התחברות לתוך הרקמה שאנחנו שייכים אליה, וחיבור של רקמה אל תוך רקמה, אל תוך רקמה, אל תוך רקמה. הרקמות יוצרות ביניהן אחדות, אחידות, איחוד, לא אחידות אלא איחוד, וזה הבסיס לשלום עולמי. הסבר יבוא בהמשך. יש אגב פסוק בתהילים שאומר, מבשרי איך זה אלוהה, וזה אומר שבעצם ההתבוננות בבשר שלי, באיך שאני בנוי, אני יכול ללמוד משהו על איך שכל הממלכה כולה בנויה. לגמרי. כי מה שבעליונים כך בתחתונים, אין ספק. תחתונים, מה שמזכיר לי. לא, עזוב את התחתונים. אתה החלפת היום תחתונים? היה לך זמן? אני אמר שאני עם תחתונים. אני לא, זה לא היה לי זמן לבדוק. בסדר. אנחנו ברדיו, אי אפשר לראות. יש לנו פרסומות עכשיו, אפשר? בבקשה. שישים, שבעים, שמונים ושמונה. בשבת אנחנו מתרפקים על המוזיקה הנפלאה של שנות השישים, השבעים והשמונים. שבת שכולה נוסטלגיה בשמונים ושמונה FM. שלום. שלום. מי אתה? אני המראיין החדש בתוכנית, המראיין הזוטר. זוטר? המראיין המשני, המראיין האיזוטרי. המראיין שהוא כזבוב על הקיר, שבא בסך הכל לצפות במתרחש, ואולי להציג בפניכם,
אולי להציג בפניכם את המוזיקאית שנמצאת פה. נמצאת פה מוזיקאית ששמה נועה רונית. נועה רונית. נועה וקס, רונית שפי. כן, והם עכשיו שחקו איתי משחק אימפרוב קצר, שמהותו לאחד בין שני אנשים ולהפוך אותם לאיש אחד, לאחד בין שתי מוחות שיחברו משפט... שני מוחות. שני מוחות. בבקשה, אני מטעם הלשון. מי פה מטעם הערק, אני שואל. מי פה מטעם הערק? אז אני אראיין אותם... גיא מסיקה. בתור מוזיקאי, אוקיי? אז ערב טוב, ערב טוב, חג שמח. ערב טוב. ערב מצוין, ערב מצוין. בעצם נמצאת לקראת ההשקה של הדיסק החדש שלך, אולי תציגי אותו, מה שמו של הדיסק? הדיסק... הרבה. מה? שנים. מה? לא. כן. עבדתי. באולפן. הרבה שנים לא עבדת באולפן, ואז בעצם החלטת שאת מקליטה דיסק מחוץ לאולפן בכיכר, בעצם בכיכר רבין, עמדת בתוך המזרקה, והקלטת אלבום. ספרי לנו על התהליך. בעצרת. זיכרון. הקלטתי. ממש לייב. רבין. כבר לא היה. אוקיי, אנחנו קופצים ל2-3 מילים, אבל בהחלט... 2-3 מילים. 2-3 מילים, לעזאזל עם הערק הזה. אמרתי גם לעזאזל, אני שותק. אתה בכל ישראל מירושלים, שלום רב. אגב, אני הייתי קוראנית של רצח רבין, כן. מה שמדהים זה כשאני מתחיל לדבר עם רש פטישית, אז כל טעויות העברית נעלמות כלא היו. כמובן, כי זה בילט אין, זה חלק מאותו שלם. לא צריך לחזור לרש פטישית. רגע, אתה היית מרוצה מורה לאימפרוב. גיא מסיקה מורה לאימפרוב, היית מרוצה משתי המוסיקאיות שעשו לך? כהתנסות ראשונית, בהחלט הייתי מרוצה, אבל קרה לרונית מה שהיה קורה לכל מי שמתחיל לעסוק באימפרוב ועדיין לא רכש את הטכניקה. ההרגלים הטבעיים שלו השתלטו עליו, והוא שכח את הגבולות החדשים שהוא הציב לעצמו. אוקיי. ופרץ אותם, וזה בלבל אותו. אוקיי. מה עם קצת מוסיקה? אתה יכול להפעיל לנו קצת מוסיקה? יאללה, בואו נעשה קצת מוסיקה. אוקיי, יש לנו קצת מוסיקאים. בואו ניצור פה איזה ג'אם סשן. יאללה. אולי אותו דבר בנגינה. אותו דבר בנגינה. אוקיי, שאלות ותשובות. נבנה ביחד משפט מוזיקלי. אז בואו נגיד שמישהו יתחיל לנגן איזה פרזה מוזיקלית, מישהו יתחיל... Summertime! אה, הוא יוצא. דפנה. גיטרה התחילה לדבר. Followed by the melodica. אתם מוכנים? אני שואל אם אתם מוכנים, כי הנה זה מגיע. 4, 3, 2, 1. Fisher jumping and the cotton is a high. So hush, little baby, don't, won't you cry. One of these mornings, you're gonna rise up singing. Ooh, yeah. Yes, you'll spread your wings. You'll take to the sky. Oh, but till that morning, there's nothing that can harm you. So hush, little baby, don't you cry. זה לא אימפרוביזציה, אבל זה יפה, אז בואו נמשיך עם זה. Oh, and mommy and dad
האפקט, אלא מחיאות כפיים באמת. אנחנו ניסינו, וזה מה שיצא. וזה נכון לזמן אמת. דפנה, זה מה שיצא, אוקיי. אוקיי, כן, מאיר, אבל... בהקשר לאלתורים, לאימפרוביזציה, אני, את דיברת על השחנה. מאיר בן מיכאל, השחנה, השחנה, כן. בשחנה זה חייב להיות מאולתר. שם זה יש חומוס ובשר וקישורים וגזר, אבל זה כבר שנים ככה. אז אמא שלי, אני רואה, היא מוסיפה כל מיני דברים... תבלינים כאלה מיוחדים. קטנים, ככה שילוי דעו, בשביל שהיא תעשה לה את הקטע שלה. אז זה כל הקטע של האימפרוב. זה מתחיל מהדברים המוחים. לא רק זה, אבל אם אנחנו מדברים, אם מדברים כבר שיר שעשינו, שיצא, שיש בו הרבה עניין של מוזיקה, של הבחורה שאני נמצא איתה, היא בעצם לא אוהבת מוזיקה, אבל היא משתדלת בשבילי. כן, יפה מצידה. זה משתדל בשבילי, מקשיבה וזה, אבל זה לא עובד. מי שלא, באמת, יש לה את העניין של המוזיקה והאימפרוביזציה, לדעת מה, זה לא עובד. אז זה דווקא השיר שעשינו עם דפנה, שיר של מיילס. יאללה, קדימה. יכול להיות מעניין. בצח. מה זאת אומרת? מיילס דייביס? בצח. בוא נראה. נתחיל את השיר ונראה. אבל זה גם אימפרוביזציה, כי... זה נמוך לי, השיר הזה. נכון. אז תעשה לה גבוה. אז אני צריכה לעשות אימפרוביזציה. מאיר, תרים את דפנה. תרים את דפנה. לא, הוא לא יכול. הוא לא יכול להרים את דפנה. גלה לי איך אתה עושה ארצה אותך עד שאצרח. אתה רוצה אותי כמעט, מפנה לי את הגב לאט, כמו הלב בך נושרת את השיר שלי מוסרת. אתה אומר לי שזה לא בשבילך, שמה את השיר של מייס. אתה אומר לי very nice, אתה לא מקשיב, רק מחליק את עצמך. שזה לא בשבילי, אני שמה את השיר של מייס. אתה אומר לי very nice, את לא מקשיבה, מפליגה אל תוך עצמך. Yeah, take a solo. Oh, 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 oh.
השיר של מייס אתה אומר לי Very nice אתה לא מקשיב רק מחליט את עצמך יונתן, יושב בכיסא של יהודית. כן, זה מאוד קשה לשים אוזניות עם אוזניים של חתול. זה באמת קשה, צריך אוזניות מיוחדות לזה. תגידו, אתם שמתם לב שלאלתר, לעשות אימפרוב, זה קצת כמו לעשות ספורט אקסטרים, זאת אומרת, אין שום רשת ביטחון, יש פה אלמנט של... של סכנה מיידית. ושל הפרעות. זה הבן שלי מכיר טוב, הוא צונח. הוא צונח, אוקיי. נאחל לו שהמצנח ייפתח תמיד. מאמן, אמן. אבל באמת יש, אין רשת ביטחון. במקרה של תיאטרון אין מחזה או איזה חזרות, עבודה על דמות שנעשתה. אז איך אתה עשית סדנות אימפרוב, אתה מכיר, אתה גם מאלתר בעצמך. איך מתגברים על הסכנה הזאת? אני חושב שזה חלק מהכיף של לצלול, ובגלל שאין לך את הרשת ביטחון הזאת, ובגלל שלא עשית חזרות, אז קורה מה שצריך לקרות באותו רגע. ולהפך, מניסיוני, דווקא כשמתרכזים במה נכון יותר, ומה צריך, ואיך הכי טוב, אז בדרך כלל יש פלופים. בכלל צריך לזרוק את המילה צריך מהז'רגון, אני חושב. להחליף אותה ב... יכול? רוצה? אפשר. לא מה צריך, אלא מה רוצה. מה רוצה? מה יכול? מה רוצה ומה מתאפשר? מה מאפשר לי חשבון הבנק שלי? תפסיק להיות מטריאליסט כזה. מה זה חשבון בנק? חשבון בנק בסך הכל חשבון, נכון. מייצג את סך כל האנרגיות שלך. חשבון בנק בהגדרה זה דבר לא הומני. כי הוא חשבון, כאילו. הוא חשבון ולא ספרות ולא תנ"ך ולא גיאוגרפיה ולא ידיעת הארץ. זה דבר לא הומני. משמע מינוס לאנשים שמאלתרים. מינוס לאנשים שמאלתרים, בהחלט. אבל כולה הקטע של הכסף זה כולה אנרגיה, איך אתה מנהל את המשק האנרגטי שלך. זה כולה כל הכסף, כן? לא צריך יותר מזה. לא, מה? לא צריך יותר מכסף? לא צריך יותר ממשק אנרגטי. יפה אמרת. זאת אומרת, אהבה, אחווה, אחדות. חברות. כן, ילדים. כן, זה כן. נאמנות, כן. טוב לב. טוב לב, אחווה, תמיכה. וגם להתעניין בזולת. זה חלק מהעניין. להתעניין בזולת, כי אין אלא להתעניין בזולת, אם אנחנו רוצים ליצור אחדות בחלוקת המרחב. הזולת הוא אתה ממש. לגמרי, המראה שלך. כי הוא לא סתם מגיע אל חייך, הוא הגיע כדי להראות לך מי אתה, ומה אתה, ומה אתה מבין, ומה אתה השף. בדיוק. ואז מה אמרנו? הסיכום. סיכום. אין חשבונות של כסף, כסף זה שטויות. לא שזה שטויות, כאילו, זה קונה לנו כל מיני דברים, אבל זה ברמה הכי... דבר שהכי קל לנפנף בו, בסך הכל. הכי חומרית, נכון. כאילו, מה? אם אנחנו מתמקדים שם, אנחנו נשארים בדיוק ברמה הזאת, אבל אם אנחנו מבינים שזאת אנרגיה, שהיא ניתנת לניהול ולהמרה, המרה, כמו להמיר. כמו בצ'יינג'. כמו צ'יינג', בדיוק. מה עם הצ'יינג'? צ'יינג' זה כסף, אה? חזרת אותנו לכסף. מה יהיה? מה יהיה פה? כסף, כסף, כסף? Oye, negra, mira cómo suena el bongo. Oye, negra, mira cómo suena esta canción. Si tú quieres, yo te lo puedo bailar. Oye, mira.
pierna y luego con la otra al compás. Si quieres también te canto, yo te lo puedo cantar. Con este ritmo tan bueno que no se puede aguantar, sí señores. Oye negra, mira cómo suena el bongo. Oye negra, mira cómo suena esta canción. Si tú quieres yo te lo puedo bailar. Oye mira, mira cómo suena el compás. Y así comenzó la fiesta, cantando de corazón. Y ya se formó la rumba, ay la rumba del bongo. Oye negra, mira cómo suena el bongo. Oye negra, mira cómo suena esta canción. Si tú quieres yo te lo puedo bailar. Oye mira, mira cómo suena el compás. גיא, כך אמר המן לאחשוורוש. ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. מה עושים איתם? מה עושים איתם, גיא? מה יהיה פה? זה בעצם הריזון דאטרה בשבילנו, לדבר על אחדות בחג הפורים. בניגוד לעם אחד מפוזר. בניגוד למה? לעם אחד מפוזר. לגמרי, כאילו מה הקטע של אחדות בתוך החג הזה, ובתוך המשדר הזה. אני חושב שזו הדוגמה הראשונה לעובדה הזאת שקיימת בעם ישראל, שאנחנו באמת נורא מפוזרים אחד מהשני. לגמרי. כי יש לנו יותר מדי דעות, פה הפיזור לדעתי, וכשאנחנו במצב של סכנה, כמו אז, בתקופת המן, אז פתאום אנחנו מתאחדים לנו. ומה נעשה כדי שביתר שנות השעות החיים, הקיום שלנו, אנחנו נהיה באחדות? ולא רק כאשר יש לנו זמן חירום. מה נעשה? אני שואל אותך. אתה שואל אותי ואני שואלת אותך. אני מחזיר אלייך. ואני מחזיר אליך. אני מחזיק את זה שנייה ומוסר לך את זה בחזרה. אז אני אומרת לך, מה שאני אומרת לך זה ככה. כן. ובכן, אני אומרת ש... נעשה אימפרו פשוט. יאללה, לגמרי. אני אומרת לך שמה שחשוב זה שאנחנו נדע, נדע. מה לדעת? שאין מנוס אלא להיות ביחד בהקשבה, במתן כבוד
מי שנמצא על ידינו. ובאימוץ הרעיונות שלו. לא אימוץ, מה פתאום? לשמור על השכינה. שכחת את השכינה. על השכינה, כן. אנחנו שומרים על העצמיות שלנו, ואנחנו באחדות עם כולם. ממש, כמו שהשקית. בחלוקת המרחב המשותף, בדיוק מה שאנחנו עושים עכשיו. שזה דבר לא פשוט. לא פשוט בכלל. מה, פשוט לנו עכשיו? תשאל את רונית, אם קשוט לה עכשיו, לא פשוט לה. תשאל את נועה, פשוט לה, לא פשוט לה. דווקא נועה פשוט לה. לא פשוט לה, לא פשוט לה. תשאל את אורי נפתלי, פשוט לא, לא פשוט לא. תשאל את אלינור צייג, פשוט לה, לא פשוט לה, לא פשוט לה. לא פשוט בעולם. לא פשוט בכלל, חיים פשוט, לא פשוט. בוא נגיד, באולם אוטופי היו רק סוג אחד של אנשים בעולם. זה בדמיון שלנו. נכון. שאנחנו רוצים הנחות, הנחות, הנחות שיהיה לנו. שנשאר קטנים, קטנים, קטנים. לא ניקח אחריות על עצמנו. שנשאר קטנים, קטנים. תשאלי דפנה אם קלה, לא קלה, לא קלה, לא קלה, לא קלה, לא קלה, לא קלה, היא דרכנו. אלא בוא נשאיר לא קלה, לא קלה, היא דרכנו. לא קלה, לא קלה, היא דרכנו. לא קלה, לא קלה, היא דרכנו. מה קרה, מה קרה, גלינו. לא קרה, לא קרה. לא קראי, קראי, קראי. גם מהר, לא קלו, לא קלו, מה קלו, לא קלו, לא קלו, מה קלו, לא קלו, לא קל, לא קל להתמזג. כלומר, אנחנו מזכירים לכם, אנחנו לא צ'ולנט אשכנזי, אנחנו חמין מרוקאי. בשאיפה. בשאיפה, אנחנו חמין מרוקאי, אנחנו לא, סליחה. אנחנו חמין אשכנזי, בשאיפה לחמין מרוקאי שכינה. זה השאיפה שלנו הגדולה בחיים. עם צדיק, עם צדיק, עם צדיק, צדיק. אנחנו בשאיפה לחמין מרוקאי שכינה. שכינה. לא שכינה, לא שכינה. לא שכינה. שכינה, שכינה, שכינה. אבל גם עם השיניים כמו... שכינה, יאללה שכינה, נו. בסדר, נו, בסדר, בסדר, בסדר. יאללה, בסדר, יאללה, בסדר. אבל אנחנו כל הזמן בתנועה, בתנועה, ברוך השם, שאומר שאנחנו חיים, כל מה שאנחנו חיים, אנחנו מתנועים קדימה, ולומדים כל הזמן, לומדים, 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 לומדים ולומדים. בעצם אנחנו כל הזמן מתפשטים. לא, אנחנו לומדים. הוא מתפשט. לא, אם אנחנו נתפשט... תגידי, איפה את האשכנזי הזה? זה לא אשכנזי, משיקה. משיקה, איזה מעט, איזה אשכנזי. מה שצריך לאזן פה את האחת ועין, לא? תפסיק. מעניין שדווקא מסיקה הביאו בשביל לאזן. למה? ומאיר בן מיכאל, מה אתה חושב, לא מרוקאי משלנו? לא, עד רבה. לגמרי. משיקה, גיא, הנה, הנה. הנה, התחילה מוזיקה עממית. האמת ש... הנה שחל, תלמיד. גיא מסיקה הוא גם מומחה בינלאומי לשפת האלתור. זה נכון. מה שכן, יש לו איזה מצב רפואי מעניין. כל פעם שהוא שומע את צליל הרעשן, הוא נבהל, הוא חושב על המן וכל מה שעבר, והוא מתחיל לדבר בג'יבריש. למזלנו, כשהוא שומע את צליל הרעשן שוב, הוא חוזר לעברית. הוא נרגע והוא... חוזר לעברית. אז מה עם וייזאטה? אז הנה על וייזאטה באמת פרשנות מקראית לפרשת השבוע מפי פרשן מקרא שיש לו בעיה רצינית, הוא בעיה נוירולוגית שהוא קופץ מעברית לג'יבריש ובחזרה לעברית, ואנחנו עדיין ננסה להבין מה הוא אומר. יונתן, אתה תעזור לי פה. אוקיי, אז באמת לכל המאזינים שלנו, אנחנו נמצאים בשבוע של פורים עם מגילת אסתר. יש לנו את הדמויות הראשיות, אחשוורוש, המן, אסתר, מרדכי היהודי, ובאמת עניין מתמטמר דשתיתן דייתן דקבטמרו, זי מתמטמר פיתן דיגית מרדשתיתן, איבן מרד פיתן דיזיטיין, דיגית נית נורד דיגית מרדשתיתן, איגית מרד שקורה רק בפרשה של שבת הגדולה שלפני פסח, שבה אנחנו בעצם מצווים לקחת את כל אוזני המן שנשארו מפורים, ולהשמיד אותם. להשמיד אותם כשם שרצה חשית מופריק בית מופנרדי דיזי בית נק נפנו אית מופנרו בית בית איקית מופנרדי תשתים איגינת דריגית מופריטי מופן איקית מופנרדים ותלו את בניו על העץ פרשנדטה וייזטה וכל האטות האלה. ובאמת ליהודים היה אורה ושמחה וססון ועיקר אורה ושמחה וססון וריגית מופנר איקית מופנרדי דיבן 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 דיב
לכן מתחפשים, אבל זה באמת נושא לשיחה אחרת, אז זה היה הנקודה הקטנה שרציתי להעביר. איזה שיחה? להביר. על מה אתה מדבר? איזה שיחה זה? זה שיחה זה? שיחה זה שיחה זה? כולה מה אתה עשית פה? כולה מה עשית פה? אימפרו גאי, I'm your אימפרו גאי. איש האימפרו שלך לכל מטרה. לגמרי. כל אחד צריך איזה איש אימפרו אחד. לגמרי, לגמרי. The bottle of Jack, 'cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes, trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Dropped up and playing our favorite CDs, pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop, DJ, blow my speakers up. Unless they look like Mick Jagger. I'm talking about everybody getting crunk, crunk. Boys try to touch my junk, junk. Gonna smack him if he getting too drunk, drunk. Nah, nah, we go until they kick us out, out of the police shut us down, down. Police shut us down, down. Po, po, shut us down. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sun. טיק טוק! אוקיי, שעה. זה כבוד גדול בשבילי עדיין להיות פה. איזה חמוד אתה, איזה מתוק אתה. לגמרי. תקשיב לזה, תקשיב לזה. תראה לאן בני אדם יכולים ללכת. תשמעו גרסה לבוהמיאן רפסודי. סגנון דיקסי. מטורף. Yeah.
בקיצור, מטורף לגמרי, מטורף לגמרי לעשות את בוהמיאן רפסודי בסגנון רקסי, דקסי, דקסי. מה אתה אומר, גיא? אני אומר שזה הזמן להזכיר שוב את אליפות האימפרוב שקורית בין ה-18 ל-21 למרץ בצוותא. אם אתם אוהבים אימפרוב, בואו לראות, ליהנות, להתרשם, להשתתף, להשתגע. סליחה, מה זה אימפרוב? מה זה אימפרוב? מה זה אימפרוב? מה זה אימפרוב? זו השאלה. מה זאת השאלה? אימפרוב זה החיים. החיים, מה זה אומר? שאנחנו חיים כאן ועכשיו, ומגיבים, מקבלים, למש, ומקבלים את מה שיש. זורמים ופורחים. ומה שיש מולנו ועל ידינו, מצדדנו, מלפנינו, מאחורינו, לגמרי. לתהליך של הצמיחה. לגמרי. ואם אנחנו יכולים לשכלל את הדבר הזה, סימן ששכללנו את עמוד השדרה שלנו. משהו כזה. שעמוד השדרה שלנו עומד. אני יושב יותר זקוף. וואו. בסמילה. Let it go, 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 Mamma mia, let it go, yeah. איזה עולם מטורף, אה? עולם של מתלמדים, שלומדים מה העקרונות פה ומה הסיפור פה ומה בכלל צריך לעשות פה ובשביל מה בכלל הגענו לפה ומה הקטע. ואיך אנחנו משתפרים. ואיך אנחנו משתפרים ומה אנחנו עושים את המרב, כאילו, ואם כבר מדובר ברגש ולהרגיש, אז להרגיש הכי טוב. אבל איך עושים את זה? קודם כל, אנחנו יודעים שאנחנו עושים את המיטב כל הזמן. לא, כולנו עושים את המיטב. כולנו עושים את המיטב. כולנו עושים את המיטב יכולתנו. זה הצעד הראשון לשיפור. גיא, מאמי שלי, להפך, כולם עושים את מה שרוצים, מה שאנחנו חושבים שמצפים מאיתנו. בסדר, אבל ערב שישי, בואי נעזוב אותם בשקט. בסדר, מאמי, בסדר, אתה עושה הנחות בשביל שבת. הנחות לשבת. אבל באמת, באמת שלנו, מה כולם עושים? כולם עושים בלגן. נכון. ואימפרוב זה לא בלגן. לגמרי, זאת אמת. איזה יופי, איזה יופי. תודה שבאת, גיא. תודה שהזמנת אותי. מסיקה. כיף להיות פה. איזה יופי שאנחנו יכולים להוכיח שגם בתיאטרון יש לנו את ההבנה של חלוקת המרחב, של האחדות, של המתן מקום של כבוד לזולת, בשביל שאנחנו נוכל לבוא לידי ביטוי. לגמרי. ואיזה יופי שאנחנו לא צריכים להוכיח כלום. לא, אבל אנחנו רוצים להראות, כי אנחנו מלמדים. נכון. אנחנו רוצים להשמיע, כי אנחנו ברדיו. כן, כי אנחנו ברדיו ואנחנו מלמדים. איפה צחי בוקשסטר? מה? צחי? צחי בוקשסטר. למה אתה רוצה לאכול? לא, זו המוזיקה של צחי בוקשסטר. למה, הוא רומני? אני לא יודע, אני שומע את זה, אני רואה סטייק מדמם שהוא הכין. לא, ממי, אנחנו לא בעד סטייקים, אנחנו... סטייק של סייטן. אנחנו לא בעד סטייקים. סטייק של טופו, כמובן. טופו! Lărgiți hora și nu ședeți, că așa-i perinița. Și vedeți pe cineva, alegeți, că așa-i perinița. Dar mai iute mai curând, nu așa vedeți. Ca să vin și eu la rând, că eu mi-am ales. Cui îmi place perinița să joace cu mine? Că eu sărut agurița și o să-i pară bine. Că eu pun batista jos, jos pe dușul meu. Și o sărut cu folos pe cine mi-o plăcea. Ia batista, pun-o jos ca la București. Și sărut-o drăgăstos ca la București. Pun-o jos pe dușul meu ca la București. N-aștepta să zică ea ca la București. Scoateți-l pe nunu mare, că-i știți cum e felul. Ca să dea darul mai mare, vaca și vițelul. Nu uitați de socrul mic. Top, zotă de periniță și cu aritai țelenu. Ori Neftali ve Elinor Țai găit. באמריקה עכשיו. נכון. הצגתו את מדינת ישראל בכבוד רב. נכון. אבל פי שאני לא רואה אתכם כרגע. אומס קל. יש אומס קל. מה היה? איך אתם מרגישים בעניין של לייצג את מדינת ישראל ב... כן. זה כבוד גדול, ידיד. כבוד גדול. כן.
וגם יצאתם במקום משהו כאן מכובד. עלינו לחצי גמר. חצי גמר, חצי גמר, חצי גמר. במה, במה, במה? בתחרות הבלוז הבינלאומית. בתחרות הבלוז הבינלאומית. תסבירו לנו מה זה אומר. אני אסביר, היו 200 להקות, 220 להקות מכל העולם. גרמניה, כל אירופה, כל מדינה בארצות הברית. וכולם הגיעו כדי בעצם להתחרות אחד בשני. ובעצם מכל מועדון היו 12 להקות, ואנחנו היינו הכי טובים במועדון שלנו. וואו! אנחנו על המפה ואנחנו נשארים במפה. אנחנו נשארים במפה! האמת שזה היה מאוד מרגש, כי זה עוד לא קרה עם להקות ישראליות, וזה היה הישג מאוד גדול בשבילנו. וואו, ואתם בכלל מדהימים, כל אחד עשה סט, והיו שופטים שבחרו את הדירוג הכי... לנו היה הדירוג הכי גבוה של קול, אינסטרומנטלי. אורי, ההרכב של אורי נפתלי. אנחנו היינו רוקיסטים מדי בשבילהם יחסית, אבל עדיין הם... כי אתם עושים... היה מרגש, מכרנו הכי הרבה דיסקים בתחרות, מכל הלהקות. סגרנו סיבוב הופעות בארצות הברית. איזה יופי. יולי ואז אוקטובר, ואנחנו נהיה פה פחות ממה שהיינו עד עכשיו. אבל אתם מופיעים במופע שאני מאורגנת ואחד עשר ומרס. בטח, כל מה שיהודית אומרת, אני אומר כן. כן, זה, אתה אומר כן, זה. אני עושה אימפרו, אני עושה אימפרו. גיא. בלי לשלול, הוא עושה אימפרו, לגמרי. או, לגמרי, אימפרו. הוא בחור על כיפק, מה שנקרא. בחור על כיפק. זה אורי נפתלי. פגשנו את הקונסול, זה היה מרגש, וכאילו אני חושב שאנחנו עשינו צעד מאוד חשוב בשביל הרבה מוזיקאים אחרים. עשיתם, ואתם נפלאים. תודה רבה. Ca și-i perinița dragă și tot să îndrăgesc, cunoscut în lumea întreagă că-i joc românesc. Săruta și lăuta, rocă nu-i supărare, s-aibă chea să strige dar-o de la fiecare. Săruta și lăuta, rocă nu-i supărare, s-aibă chea să strige dar-o de la fiecare. Thank you.
טוב, אז מה שאני רוצה להבין פה זה שהבלגן הוא חלק מהחיים שלנו. אין ספק שהבלגן הוא חלק מהחיים שלנו, ואנחנו צריכים לעשות סדר פה. טיק טוק. וקטשאפ סונג. טוב, יש לנו הרבה מאוד זמן, אין לנו הרבה זמן. טוב, אם כבר דיברנו על סחינה. כן, סחינה. סחינה, אז דווקא ב-98 התקבלתי עם פרויקט של בפסטיבל הג'אז באלעד, לקחתי פיוטים. 98 FM. יענו רדיו, רדיו. וגם אחרי, בעצם פיוטים מרוקאים, לקחתי פיוטים מרוקאים ואיבדתי אותם ל... ג'אז, עם טעם אמריקאי. וואו, תעשה לנו טעם של זה. אז משהו כזה, זה בא מפיוט, פיוט מרוקאי ששרים אותו ב... קדימה, אל תדבר יותר מדי, אני אומר.
ומיכאל, דפנה מוני, רונית שפי, אלינור צייג, נועה וקס, ואורי נפתלי. אה, אימא, גיא, מוסיקה, מה הכנסת לי במשקה, מוני? מוסיקה, תוסיף דבר. מוסיקה. יהודית, אני חייב להודות לך על הזמנה. את מביאה לנו אווירה מדהימה, כיפית כזאת, רגועה. שאנחנו מתרכזים, ביצירה ממש ולא מה שמעבר. משהו, כן. וזה כבוד גדול לנגן עם כולם פה בחדר. תודה רבה על ההזמנה ותודה. מי זה אמר זה? מי זה אמר? אלינור צייג אמרה זה. יש קשר לאלינור ריגבי? לא, אלינור צייג. אלינור צייג עכשיו הייתה ממפיס, טנסי, וגם כן, איפה הייתם עוד? בוושינגטון, לא בוושינגטון, בשיקגו. זה אגב עוד בירה של אימפרוב עולמית. אגב, יש לי איזה חדשות ככה, אלינור, מה שהסתבר לנו יותר מאוחר זה ש... הופענו במועדון שנקרא, אתה בטח מכיר אותו, בלוז און הלסטד. מועדון שהוא בעצם המועדון שמתקיים הכי הרבה זמן עם אותה הנהלה של בלוז בעולם. ויצא שעשינו שם הדליין, זאת אומרת, היינו, הנחינו את כל הערב, היה לנו ערב שלם. וגילינו אחר כך שאלינור בעצם האישה הלבנה הראשונה, שבעצם עושה הדליין במקום, כי היא לא רק באה ושרה בג'אם וזה, אלא בעצם היא הראשונה שבאמת... שר הערב שלם, אף אחד אחר לא עלה לשיר, כולם נתנו לה כבוד. כבוד לאלינור! היא עשתה היסטוריה, וכל עולם הבלוז בשיקגו מדבר עליה, עליי פחות. אלינור! רק שלא גילו לי את זה עד אחרי ההופעה, כמובן, כדי שאני לא ארעד ואשקשק ואפול מהבמה בטעות. מזל, אלינור, צייג. זה הודעת בכורה בתוכנית של יהודי. בהרכב של אלינור, של אורי נפתלי. שמרת את זה בסוד? כמה זמן? איזה יופי, איזה כבוד למדינה. זה חיובי ושלילי, אפשר לראות את זה בכל דרך. למה עד עכשיו לא הופיע שם? קצת שני, כאילו, אם כבר מישהו, אז אנחנו. מאמי, אין כמותכם, אין כמותכם לייצג את מדינת ישראל. תודה רבה, יהודית. כן, כן, איזה יופי, איזה כיף. אורי נפתלי ואלינור צייג. טוב, עדיין עם הפריניצה, מה יש לנו לומר בעניין זה? מה אתם אומרים? עכשיו, זה שבפורום כזה... רגע, לא שומעים אותך, לא שומעים אותך. אז לא, שסגרו. לא שומעים אותך? לא. לא, לא, לא צריך לשמוע. מאיר בן מיכאל, מה אתה אומר? רוצה להגיד חג שמח, חג פורים שמח, חג שמח לכל חיילי ישראל, לכל מדינת ישראל, שנעשה שמח וכיף, שכולם יהיו בריאים ושמחים, ושנדע רק טוב, ונעשה אימפרוביזציות, ונהיה טובים אחד לשני. אמן ואמן. זאת הייתה דפנה. דפנה. לא, זה היה מאיר. דפנה ומאיר. דפנה ארמוני. דפנה ארמוני. דפנה ארמוני ומאיר בן מיכאל. כשאני גרתי בניו יורק, גרתי 10 שנים בניו יורק. ואז גם שרת עם ג'ורג' בנסון. ניגנתי, אפשר להגיד שניגנתי בארלם. ובגלל שהשם שלי מאיר, אז כל השחורים בארלם, הנגנים, אז אמרו לי, the mayor coach, אז היה mayor coach. Here he comes, the mayor coach. אחר כך נהייתי דינקינס, mayor דינקינס. אז מה אתם אומרים? חג שמח.
חג שמח וחג מאוד שמח. מדוע לא יבוא פרים פעמיים בשבוע? מצווים עלינו לשמוח גדול. לא, לא, כן, זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה. אני לא יודעת מה אני מנגן. זה ויזאטה, I like ויזאטה. ויזאטה. I like ויזאטה. איזה כיף לנו שיש לנו אורי נפתלי ואלינור זה. Put the basket in the bowl. איזה כיף לנו שלחנו את הלולים חוץ לארץ. זה פורם. שייצג אותנו בכבוד. בייסייד. וזה מה שהיא... מה התחרות שלו? מה התחרות שלו? אבל רק בפורים. מלחדש אותנו העיקר לא לנהוג אחרי זה לא אחרי יש ילדים שמונים יש חתולים זה שיר שמח מה עם דבר בסיסי הנה שם שיר שמח רגע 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 יש שיר שמח זה מאוד נחמד, אבל בואו נשמע את זה. כולו על... על המספריה, על המצב שלנו בירצליה. שתי מדוג... אנחנו כמעט מסיימים את התוכנית, כך אומר לי... מה הטכנאי? רובן מן, מתחרי השידור סולו רעשן קריאה אתה תמיד שומע מויאמר אנחנו כמעט לקראת סיום ואני מבקש להגיד תודה לגיא מסיקה ולכל האומנים שהיו כאן נועה בקס ויובל מיכאל דפנה הרמוני נועה צייג רוני צ'פי אורי נפתלי מאיר בן מיכאל תודה שבאתם איזה כיף איתכם לבנות את האחדות במרחב המשותף שלנו ובן מן הוא טכנאי השידור היכול מכולם This is the Impro Purim כאן יהודית בן יעקב לכולכם לכולנו שבוע טוב שבת שלום